ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. בעזרת השם, כמה רגעים עד שיכנסו כולם. בעזרת השם. ובכן, ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן בערב קשה נוסף. ערב קשה נוסף, הפיגוע. באלעד. לפני כשעתיים. ושוב פעם אנחנו נמצאים מול שכול, מול טרור, מול רצח, והפעם בצורה אכזרית. זה לא כדורים, רובים, קטיושות, עם גרזנים, באים וטובחים בעם ישראל. יוצאים לחגוג בפארק בשעות אחר הצהריים המאוחרות. קבוצה של יהודים, יום העצמאות. חופש. ודווקא בעיר החרדית מגיעים שתי מחבלים עם מחשימם ויאבד זכרם, שדרך אגב עד הרגעים הללו לא יודעים כוחות הביטחון מי הם בכלל. כל השבק המעולל והמוסד וצהל וצבא הגנה לישראל לא יודעים בכלל. ומה שהולך באלעד עכשיו זה זוועת עולם. כמו שהיה בתל אביב, יסמים ברחובות, יחידות מיוחדות, כל מיני דברים, רעולי פנים, חופרים, בודקים, מנסים, מחפשים למצוא את אותם המחבלים הארורים. ובכן, ידידיי ואהובה, אני רוצה לגלות לכם כמה וכמה מהערעורים שעלו לי בעקבות הפיגוע הקשה הזה, שממש היה לפני כשעתיים. הנביא יחזקאל, שהיה בזמן בית ראשון, מביא נבואה בשם השם, בפרק ט' פסוק ד', שהשם אומר למלאך לעבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, והתוות התו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים, על כל התועבות הנועסות בתוכה. תו זה סימן. סימן את מי להרוג. ולאלה אמר באוזניי, עברו בעיר אחריו והקו, אל תחוס עיניכם ואל תחמוד. מקבל המלאך יד חופשית מאלוקים לבוא ולהיכנס לירושלים ולהקות בעיר. את מי? זקן, בחור ובתולה, וטף ונשים תהרוג ולמשחית, ועל כל איש אשר עליו הטף אל תיגשו. יש מסומן, זה לא. יש כאלה שלא מסומנים? כן. וממקדשי תחלו. מה זה ממקדשי? תתחילו להחריב את בית המקדש. הגמרא אומרת במסכת שבת דבר מזעזע. הגמרא במסכת שבת בדף נוני עמוד א' אומרת, תני רב יוסף, אל תקרי מקדשי אלא מקודשי. אלו בני אדם שקיימו את התורה כולה מאלף ועד תף. זאת אומרת, מה שכתוב במקדשי תחלו, זה לא הכוונה מקדשי, אלא מקודשי. אומר אלוקים למלאך המשחית, תתחיל להרוג את הצדיקים, את שומרי התורה והמצוות. והגמרא אומרת במסכת עבודה זרה בדף דלת עמוד א', למה? למה אתה מדבר פה על מקודשי? אתה מדבר פה על אנשים שהם טובים, אתה לא מדבר על עבריינים. לא מדבר על רוצחים, על גנבים, על נואפים. אומרת הגמרא, כיוון שהיה בידם למחות ולא מיחו. וזה גם מה שהגמרא אומרת במסכת שבת, אפנוני עמוד א' שם. היה בידם למחות ולא מיחו. ראית מישהו עושה עבירה?
ראית מישהו שמבזה, מחלל שם שמיים? אתה חרדי, את חרדית, הדתייה. וזה עוד יותר, לא רק לא מיכו. לא אכפת לי מזה שרומסים שם השם. לצערנו, ידידיי ואהוביי, הדבר הזה נכנס מאוד בציבור החרדי. כל אחד בשלו, כל אחד בחלקו, לא מעניין אותי. ידידיי ואהוביי, כל אחד ואחת יש לו דין ערבות על כלל ישראל, במיוחד אותם מקודשים, אותם שומרי תורה ומצוות. זה לא סתם פיגוע בבני ברק, פיגוע בחדרה, במקומות של דתיים, פיגוע באלעד, עכשיו. זה לא סתם כל הדברים הללו. מקודשי תחלו, ידידיי, יש כתרוג נורא על כלל ישראל. תפסיקו לנסות להאשים, או זה בגלל הממשלה, זה בגלל זה, כאן הצדק, לא צדק, בסדר. עזבו את הסוגיות הפוליטיות, אבל יש לנו אלוקים שופטים בארץ. למה אלוקים נותן לטבוח בנו? למה אלוקים נותן לשתי מחבלים ארורים לבוא עם גרזן ולחצוב בראשים של בניו רחומיו? למה? איי, איי, ובכן, ידידיי ואהוביי, זה מה שכבר היה בזמן בית ראשון. היו צדיקים, היו חרדים, היו שומרי תורה ומצוות, אבל אתה היית שומר תורה ומצוות לעצמך, אומר אלוקים, אני לא רוצה את זה. אני כועס על זה. וממקודשי תחלו, וזה מה שקרה, השם ירחם. במוצאי יום העצמאות, שחגגו פה 74 שנות עצמאות, יש כאלו אפילו חג העצמאות, היו חייבים לנפנף, כל שחגג את העצמאות ולא נפנף לא יצא ידי חובתו, או בדגל או במנגל. ידידיי ואהוביי, בא אלוקים במוצאי יום העצמאות ונותן לנו סתירה לפנים. רצח אכזרי מזעזע שמזכיר תקופות אפלות ביותר בהיסטוריה היהודית. שתי מחבלים קודשים איברים ברחוב. הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף כ"ט עמוד א', לפני כן זה כבר מובא במשנה בדף כ"ח עמוד ב', הלכה מסוימת שאם בונים סוכה, כשנמצאים בסוכות בונים סוכה ופתאום יורד גשם, צריך לבוא ולהיכנס. בשעה שהגשם הוא כבר חזק מאוד, שהוא כבר מקלקל את התבשילים, צריך להיכנס. ואומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? ואומרים חז"ל, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. העבד בא, מכין לרב שלו כוס תה, מוזג לו כוס, הכל בסדר. איכשהו בא ומגיש את הכוס תה לרב, הרב לוקח את הכוס תה, שופך לו לפרצוף. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו קיתון על פניו, ואומר לו, אי איפשי בשימושך, אני לא רוצה את השימוש שלך. זה ההשוואה לפעמים כשהקדוש ברוך הוא בא אלינו בחג סוכות, מוריד לנו גשם ואומר לנו, אני לא רוצה את הסוכה שלכם. למה? מכל מיני סיבות. אולי בגלל שעשית רק סוכה לעצמך ולא הזמנת את אלו שאין להם. אולי מכיוון שאתה בחג סוכות, אתה לא באמת מכבד את החג, כי בסוכה אתה עושה דברים אסורים. הרבה סיבות. כל אחד צריך לחשוב למה הוא זה שקיבל את הגשם על הראש בסוכות. אבל זה ממש בדיוק הסיטואציה שבה אנחנו עכשיו נמצאים. יום העצמאות, חוגגים את העצמאות, 74 שנות עצמאות. מגיעים שתי חוליגנים, שתי ערבים, ימח שמם ויאבד זכרם. אויבי ישראל, שונאי ישראל, יוצאים עם גרזנים וסכינים, עוברים את כל מנגנוני הביטחון, עוברים את כל אמצעי המניעה שהיו אמורים להפריע להם. מגיעים עם סכינים וגרזנים, ובאים לאנשים תמימים שיושבים בצד, חוגגים ושמחים, יצאו הביתה בריאים ושלמים.
שלושה כבר לא יחזרו. יש עוד ארבעה שנמצאים במצב קשה, השם ישלח להם רפואה שלמה. וצערנו, פיגוע רודף פיגוע, ואנשים לא מתעוררים. אין לי שם הלב, ריבונו של עולם, תבינו. אתם לא מבינים שכל זמן שאתם לא באים ומחליטים לשנות את המעשים שלכם. אם זה החרדים, גם אתם צריכים תיקון, בלי ספק, גם החרדים. כל אחד ואחד צריך לומר, בשלי היה השער הזה. בשלי היה השער הזה. לא לבוא למצוא תירוץ, אתה יודע מה זה הם, זה הוא, זה... כל אחד ואחד צריך לדעת, מה, אני לא הייתי בסדר, למה מגיע לי הצער הזה? למה מגיע לי לשמוע את זה? למה מגיע שבמדינה שלנו, ב-74 שנות קיומנו, אין שנה אחת שאין בה פיגועים ואין הרוגים ואין זוועות? למה לא מגיע לנו? למה לא נוכל להיות כמו שוויץ? למה לא נוכל לשקוט? אתם יודעים למה? כי הנביא, כל הנביאים, והתורה, בכל ספר התורה, באה וכותבת ואומרת שיש תנאי כדי שעם ישראל יישב, איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, בשלווה, בשקט. מה התנאי? בחוקותיי תלכו. רש"י אומר שתהיו עמלים בתורה. אבל גם לפי הפשט הפשוט, אם בחוקותיי תלכו, תשמור תורה ומצוות. וכל זמן שעם ישראל לא יבין את זה, לא ישתנה שום דבר. די עם כל הגימיקים, אנשים מבזבזים את החיים שלהם על שטויות. בן אדם יש לו צרה, הוא מחפש, זאת, תן לי איזה דרך קצרה, תן לי איזה קמע. תן לי איזה משהו, אתה אומר לו, אתה שומר שבת? לא. אתה שומר תארת משפחה? לא. שומר את הברית? לא. חוטא, נועף, עושה את כל העבירות בתורה ואומר, הקמע יעזור לי. די עם הדמיונות הללו. אלוקים לא שונא את עם ישראל. אהבתי אתכם, אמר השם. וכשהוא בא ומביא לנו כאלו תיקונים, זה כדי לעורר אותנו. תפסיקו לחיות באשליה שאתם עצמאיים. במה אתם עצמאיים? ותבינו גם למה אתם לא עצמאיים. לא רק זה שאתם תלויים בכל רגע נתון בחסדי ארצות הברית, לא רק זה שאתם תלויים בכל רגע נתון בחסדים של אנשים מהאום, לא רק זה שאתם בכל רגע נתון בכל מחבל שיקבל איזה גימיק למוח המעופה שלו, למוח האכזרי שלו, לצאת ולטבוח ביהודים. על מה אתם חוגגים? ואני יודע שהשיעור הזה, חלק ישמעו, חלק יעבור. השיעור יעבור מאחורי האוזניים שלהם, ויאללה, המשיכו את החיים. ומה זה יגרום? אתם יודעים מה זה יגרום חלילה? עוד אסון, ועוד דבר, ועוד אסון, ועוד דבר. עכשיו ברגעים האלו, בשניות האלו, ששומעים אותנו, כל אחד צריך לחשוב, איך אני יכול לבוא ולמנוע את הפיגוע הבא? איך אני יכולה לבוא ולמנוע את הפיגוע הבא? על ידי התחזקות, שמירת תורה ומצוות, שמירת צניעות, שמירת העיניים, שמירת שבת, לסתום את הפה, לא לדבר לשון הרע, לא לדבר ניבולי פה, לא לדבר דברים אסורים. באבון אבלו פה, אומרת הגמרא במסכת שבת, ל"א, בחורי ישראל מתים. אלו שנרצחו בפיגוע, בחורי ישראל, יכול להיות בגלל שאת דיברת איזה גסויות. אתה דיברת כללות גסות, דברי נבלה, דברי ניוף. אדם על הידיים שלך, אדם על הידיים שלך. כמובן יהיה את הליצנים תמיד שלא מבינים קשר בין רוחניות לגשמיות, אבל הם מיעוט. רוב עם ישראל מבין שיש קשר בין רוחניות לגשמיות. מאמין בספר התנ״ך, מאמין שכשהתורה באה ואומרת, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. והקדוש ברוך הוא נותן לנו סתירה לפנים, שופך קיטון על פנינו ואומר לנו, לא רוצה את העצמאות שלכם. לא רוצה את החגיגות שלכם. ועל מה שכאן אחד כותב לי, איש בחטאו יומת, זה בדיוק מה שבאנו ואמרנו לפני כן. כל אדם שלא מוכיח, כל אדם שלא עושה זיכוי הרבים, כל אחד שלא טורח לפרסם שם השם בעולם, עליו נאמר ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, הוא מקולל מהתורה. זה לא אני אמרתי, זה התורה אומרת. זה חז"ל באים ואומרים, היה יכול למחות ולא מחה, נתפס באותו אבון של החילול שבת, של הניאוף, של הזרע לבטלה, של הטהרת משפחה, של הכל. יש לנו כוח בידיים, אלוקים נתן לך פה, תדבר.
תפסיקו כבר, ידידיי ואהוביי, כל אחד לחשוב על עצמו, על המשכנתא שלו, על הכאב בטן שלו, על האקזמה ברגל או על הציפורן החודרנית שלו. מספיק כבר, תצא מהכאב בטן שלך, מספיק להיות אגואיסט ואנוכי. תחשבו איך אפשר לפרסם שם השם בעולם, תחשבו איך אפשר למנוע את הפיגוע הבא. תפרסם שם השם בעולם. תעשה שיעורי תורה, תקווה שיעורי תורה, יש לך איזה שכן, תנסה לשכנע אותו לשמור שבת. אתה לא יודע להוכיח אותו? תפנה לרב שיסביר לך מה לומר, מה לא לומר. קח אותו לשיעור תורה, תלמד אותו איך מברכים. תעשה משהו, תצדיק את קיומך בעולם. אתה בעצמך לא יכול להתחזק, לא יכול ללכת יותר לשיעורי תורה, פחות וטעת על השלל, פחות לבוא ולהתלהב מכסף ועוד שעה ועוד 30 שקל לשעה ועוד 50 שקל. מספיק למכור את נשמתך לשטן, לתאוות הממון, לשאר התאוות. ידידיי ואהוביי, אני מדבר מכל הלב, אני מדבר מכאבי לב, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני יודע עם מה מתמודדים עם ישראל, אני יודע עם מה עם ישראל נמצאים, ועם ישראל צריכים בכל רגע נתון, בכל שנייה, בכל זמן, אנשים שיעזרו להם הלאה לבוא ולגדול. תבוא תסביר להם כמה חשובה השבת. טהרת המשפחה, אם את יכולה להסביר לאישה, לנסות, לא להתייאש, להגיד, אתה יודע מה? עזוב, הם לא ישמעו לי. תנסה. תציל להם את החיים. הרי חז"ל מלמדים אותנו, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אז שאתה מציל מישהו מחטא, אתה יותר מציל אותו מאשר אם הוא היה בא ומתאבד. מאשר אם הוא היה בא ומאבד את הנפש שלו. לכן ידידיי ואהוביי, כל אחד, כל אחת ששומעים את השיעור הזה, גם עכשיו בלייב וגם אחר כך בשידור החוזר וביוטיוב ובפייסבוק ובאינסטגרם ובכל מקום שמפרסמים, השיעורים שלנו בחינם. כל מי שרוצה יכול לבוא ולקחת את השיעורים ולשכפל ולפרסם. אנחנו מנסים ממש בציפורניים לפרסם שם השם בעולם. לפרסם עוד תורה, לפרסם עוד מצוות, לפרסם קדושה, עניינים של שמירת הברית, יחד עם ידידי הרב ירון ראובן, שיהיה בריא. הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו הטוב ושנותיו הנעימים, ורבני ארגון בעזרת השם שמנסים. אבל ידידיי, אין הקומץ משביע את הארי. יש 17 מיליון יהודים בעולם, לפחות הגלויים לנו. איך אנחנו נגיע? איך נגיע? איך נגיע לכולם? איך נגיע לכולם? כל אחד וכל אחת צריכים לדעת. תבוא, תעשה השתדלות, לפרסם שם השם בעולם. לפרסם שם השם בעולם, תעשה שיעורי תורה, תחלק חומר, אתה לא יודע לדבר, כך, תביא כמה דיסקונקי של הרצאות של הרב ירון ראובן, או של שאר רבנים שדוברי אמת, לא רבנים של פוצי מוצי, מדברים איתך על כל מיני דברים, שהעולם תותים בה, כל מיני דברים, אלו שבאמת באים ומשנים את האנשים, אומרים להם את האמת בפנים, תחלק, תפיץ, תעשה משהו עם עצמך, תצדיק את קיומך, תצדיק את חייך. וחוץ מהברכה הגדולה שאדם מביא על עצמו כשהוא עוסק בזיכוי הרבים, הוא גם בא וזוכה למנוע אסונות בעם ישראל. ויהי רצון שבילה השם, בילה המוות לנצח ומחה אלוקים דמעה מעל כל פנים. והקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל הפגועים. בגוף ובנפש, כמה נפגעי חרדה יש מפיגועים כאלה. הקדוש ברוך הוא, יציל אותנו מכל אויבינו, הקמים עלינו לרעה, בשובה ונחת יבשעון, ובא לציון גואל, בחן בחסד וברחמים, בחן יהי רצון ונאמר אמן. למי שיש שאלות, בבקשה. נמאס לי כבר לראות נרצחים, קשה לי לחיות עם זה. תעשה משהו לשנות. 74 שנים מנסים בכוח הזרוע. צבא, יסם, שבק. אולי תעברו למשהו רוחני, למשהו תלכו לפי מה שהתנ"ך אומר.
אם השם לא ישמור ירשב שקד שומר. לא יעזור יסם, לא יעזור מאבטח. את המאבטח עצמו, באריאל, רצחו. ביטחו בהשם. ביטחו בהשם עד עד, כי ביה השם צור עולמים. ביטחו בי אמוני. תפתחו בהשם. כן, יש כאן בחורה שאתמול רצתה להתייעץ איתי, לנסות לזרז תהליכים לאיזה גוי שהכירה שהתגייר. כיוון שאמרתי לה שאין כזה דבר לקצר תהליכים, כי זה כמו שצריך, צריך באמת לעשות הגיור, היא כותבת היום, אני שונאת את הדת פי שש. ובכן, שתדעי שיש משהו מאוד לא מובן. אם היית מוכנה להתאפל, לעשות ניתוח אצל רופא, שעבר, במקום ללמוד 7 שנים רפואה, 14 שנים, תלוי במה הוא מתמחה, תהליך מזורז של 7 ימים, היית מוכנה להתנתח אצלו? לא. אבל אנשים מסתכלים על היהדות בצורה איזה משהו כזה, אתה יודע, משהו לא מובן כזה, אז למה לא לקצר תהליכים? זה שאת שונאת את הדעת, זה בעיה שלך, היא רצון שהקדוש ברוך הוא, ישלח עזרו מקודש ויעיר לך את הדרך לחזור בתשובה. כי הזמן קצר והמלאכה מרובה, אנחנו נמצאים ממש, ממש, ממש קרוב לפני בו את הגאולה, ומי שלא יזכה לחזור בתשובה. צערנו, הצרות והבעיות. איי, איי, איי. הנושא הזה של שמירת העיניים, אסור להסתכל על כל דבר שמביא אותך לידי התעוררות מינית, מחשבתית וכל הדברים הללו, שזה גורם תקלות ומעשים שאסורים על פי תורה. אמא שלי יהודיה והאבא שלי ערבי, מה אני? אתה יהודי לפי התורה. אם אנחנו רוצים טיל אחד ואין חמאס, ובכן, לב מלאכים ושרים ביד השם. כולם חשבו, אם הימין יהיה בממשלה, הכל יהיה בסדר. אריק שרון, המתנחל הגדול, הכובש שטחים הגדול, הוא עצמו הביא עלינו את הזוועה של ההתנתקות. זה תלוי במעשים שלנו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לשים את בן גביר ראש הממשלה, ובן גביר יחזיר שטחים. זה נראה לכם הזוי? אריק שרון לא היה פחות ימני מבן גביר. וואלה, להר הבית, הוא עשה את הכל, וראינו מה קרה בסופו. לב מלאכים ושרים ביד השם, ידידיי. מה חושב, חושב שצריך לעשות במדינה? להתפלל להשם שיושיע אותנו מאויבינו ומסוננו ומבקשי רעתנו ולחזור בתשובה. להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, די, הבנו, הבנו, מספיק. אמור למשחית הרף. צערנו, יש לנו כאן הרבה כאלה פלסטינים שצוחקים על עם ישראל. אני לא אחזור בתשובה וגם לא אתחתן ברבנות, וזה אומר שבגלל הדת שלך אני לא אוכל להיות עם האדם שאני אוהבת. ובכן, יש לך כמה טעויות. זה שאת לא תחזרי בתשובה ולא תתחתני ברבנות זה בעיה שלך. כואב לי הלב, כואב לי עלייך שאת בחרת הדרך הזאת ולא אחרת, אבל הדת היא לא דת שלי, היא דת שלך. ומכיוון שאין לך רצון לבדוק, אני זוכר שבאחד הלייבים את עלית ושלחנו לך במיוחד, אם שליח לבית את החוברות שלנו, ההוכחות, ואמרתי לך, כל הוכחה שתפרחי תקבלי 1,000 שקל. עבר כמעט שנה מאז, ושום דבר. כי את לא מחפשת את האמת. את מחפשת לחיות עם מה שבא לך. כיף לך להיות אתאיסטית, כי את רוצה לעשות מה בא לך. ברוך השם שהחבר שלך, הגוי, לא מסכים לזה, ורוצה לעבור גיור רציני, ואני בטוח שאם הוא ידע שאת אתאיסטית, אחרי שהוא יכיר את הדת, הוא יבין שיש בעיה להתחתן איתך. אז בעזרת השם יכול להיות שהוא יצליח בגיור, ויהיה יהודי, אבל הוא יהיה מספיק חכם לדעת שאי אפשר לבנות בית יהודי עם אישה אתאיסטית.
ואני מברך אותך, שיהיה רצון שתזכי לחזור בתשובה. איך חוזרים בתשובה לפני גיל 18? פשוט. לומדים את כל מה שצריך לעשות, לומדים מה אסור לעשות, ולא מגיעים לטקל עם ההורים. עשה לך רב, יסתלק עם הספק, יש לך רב שידריך אותך, אם תרצה אתה יכול לפנות בפרטי, נשמח לעזור לך באהבה ובשמחה, להתקדש, להתאר, ולעשות רצון השם באהבה ובשמחה, בלי חלילה מריבות, ויכוחים עם ההורים, וכן הלאה והלאה. שיהיה לכולם בשורות טובות, ידידיי ואהוביי, תזכו לשפע רוחני וגשמי. בית יהודי הוא בית שמפלה נשים ופוגע בתינוקות. שקר וכזב. תראי את הסרט החדש שלנו, מעמד האישה ביהדות, הרב אפרים כחלון. סרט מדהים שבאנו והבאנו ועשינו את מה זה באמת היהדות ופוגע בתינוקות, חס ושלום. ואם את מתכוונת לברית מילה, אז חסר לך את הבסיס של היהדות, וגם בזה באנו והסברנו מה זה הנושא הזה של ברית מילה. שיהיה לכולם בשורות טובות ולילה טוב. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. נזכור לעשות כאלה וכאלה, הרדינו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. נזכור לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.